שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה עם מסחר חדש. אילון מאסק, האדם העשיר בעולם והבעלים אתרי של טוויטר, יוצא נגד אפל. מאסק התעצבן שאפל גובה 30% מס מכל ההכנסות שמגיעות לחברות דרך האפליקציות שלהן באפסטור, מה שפוגע במיוחד ובצורה אנושה בחברות סושיאל. מאסק אף טוען שבכך אפל פוגעת בדמוקרטיה ובחופש הדיבור, וכן שיתף ציוץ, לפיו כמעט כל התרומות של אפל הולכים למפלגה הדמוקרטית. מאסק הגדיל וציין בציניות שאפל לא מוטים בכלל. הבעלים החדש של טוויטר הוסיף וצייץ מספר פעמים שמלחמתו נגד אפל היא מלחמה למען האנושות, וכי הפסד שלו במלחמה יוביל לו רודנות. חברת אשראי הקריפטו בלוקפיי הכריזה לאחרונה על פשיטת רגל. בלוקפיי, אשר נותנת הלוואות בריבית למשקיעים ולחברות, מילאה לאחרונה כתב הגנה פשיטת רגל הנקרא "צ'אפטר 11", ובכך מצטרפת לשורה של חברות ובורסות קריפטו שהכריזו לאחרונה על פשיטת רגל, על רקע התרסקויות מטבעות הקריפטו בשנה האחרונה. בלוקפיי הוקמה ב-2017 והפכה לאחת מחברות אשראי קריפטו הגדולות בעולם. חלק מבכירי הפד התראינו אתמול לכלי התקשורת בארצות הברית וסיפקו הכרזות חריגות. חבר הפד ג'ים בולארד הודיע אתמול שהשווקים לא מתמחרים את הסיכונים הכלכליים ואת העלאות הריבית האגרסיביות בעתיד הקרוב. בולארד, אשר מכהן גם כנשיא הפד של סנט לואיס, סיפק הכרזות ניציות לגבי המדיניות המוניטרית המתוכננת של ארצות הברית, ואמר שלדעתו יש להעלות את הריבית בצורה אגרסיבית גם בפעמים הבאות. בעוד שבועיים הפה צפוי להעלות את הריבית בחצי אחוז, לאחר שבפעמים האחרונות הריבית עלתה בשלושת רבעי אחוז בכל פעימה. רעידת אדמה בעולם הכדורגל, נשיא מועדון הפאר יובנטוס וסגנו החליטו להתפטר מתפקידם. לפי הערכות שפורסמו על ידי כלי תקשורת ועיתונאים, אחריהם צפויים לעזוב גם יתר חברי ההנהלה. בהודעה הרשמית של יובנטוס נמסר כי ההנהלה החליטה להתפטר בעקבות הקשיים הכלכליים והדוחות על הוצאות השכר בעונות 2019 עד 2021. יובנטוס טוענת שהיא מתחייבת לשלם את כל משכורותיה, אך ההנהלה מפנה את מקומה. כלי התקשורת באיטליה טוענים כי המצב עלול להיות גרוע יותר מ-2006, השנה שבה נשללו מהקבוצה שתי אליפויות והיא יורדה אוטומטית לליגה השנייה כתוצאה מפרשייה אחרת. מניית הקבוצה נפלה ב-37% בשנה האחרונה. אירואד פרסמה לאחרונה את הדוח לרבעון השלישי של השנה, שבו פספסה בתחזיות הרווח ובתחזיות ההכנסות בפער של עשרות אחוזים. חברת הפארמה, אשר מפתחת תרופות למחלות שונות, הודיעה כי השתוללות האינפלציה והעטה הכלכלית הגדילו את הוצאות החברה ופגעו בהכנסותיה. אירועד מצטרפת לשורה של חברות פארמה אשר דיווחו על פגיעה במודל הכלכלי על רקע תקופה תנודתית ומאתגרת. זהו, ממש עוד מעט אצלצל לפעמון שיולדתי עד תחילת יום המסחר. אני שיר דרמהר ואני אהיה כאן שוב גם מחר. להתראות.